היי, אני יכולה להפריע לך רגע? יש לי איזה מעין פרויקט שאני עושה, שאני מחלקת זרים לראש שהכנתי לאנשים זרים, כדי לגרום להם לחייך. והייתי מסמכה להניק לך אחד. אמיתי? כן, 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 ממש אמיתי. כדי לגרום לי לחייך? כן. אני ממש... כל הטוב לב הזה שמגיע, וואו, זה יפהפה. תודה רבה. את לא רוצה שאני אפרסם? לא, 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 ממש לא. אפילו כאילו, keep it to yourself. זה כל הכבוד. תודה רבה. ולא רגילים לדברים כאלה, במדינה הזאת, ובעיר הזאת, וכל הכבוד. תודה רבה לך. איזה חבודה היית. זאת אומרת, בן אדם שהוא מדוכדך עכשיו בתל אביב, יכול להיות שהוא יקבל זר פתאום? נכון, אני יצרתי פרויקט בשם זר לזר, שכל הקונספט שלו זה שאני מכינה זרים או שוזרת זרים ומחלקת אותם לאנשים זרים ברחוב. זרי פרחים לאנשים זרים. זר לזר. אני עושה את זה בהתנדבות מלאה, אני מוציאה את זה מהכסף האישי שלי. טוב, את בן אדם מיוחד. אם לא היה לי דימוי עצמי כל כך נמוך, אני הייתי אולי מסכימה. בהתחלה זה היה רק ערבה עצמית, זה היה כזה צומות של 3-4 ימים, ואז הקיבה שלך מרוב שהיא ריקה, אתה חייב, חייב לאכול משהו, ופשוט פותח את המקרר, וכל מה שהעיניים שלי מסוגות לראות, אני פשוט אוכלת ומכניסה, ואז פשוט להקיא את הכל. הגעתי למשקל של 38 קילו, וכבר איבדתי הכרה, ושם בעצם גם ההורים שלי הבינו ש... יש פה בעיה, אי אפשר להתעלם ממני יותר, כי היא לא סתם רזה. היא עושה הרבה הרבה שיט בשביל להגיע לזה. התאשפזתי בגיל 17 ומחכה להפרעות אכילה בבית חולים שניידר. הייתי שם שנה וקצת. ובגיל 18, שחגגתי את זה שם, אני לא יודעת לא מאיפה זה בא, אבל רציתי שיהיה לי זר פרחים. זר פרחים ליום ההולדת. יש לך כזה שטח של מלא דשא וגינה ופרחים, שיש שם עץ בשם פיטנה, שזה מגדל את עצי הפלומריה, ונורא אהבתי את הפרחים האלו. אז כתבתי משם כמה פרחים, והכנתי לעצמי את הזר הרקום, והזר הזה, מה שהוא עשה בצורה הכי מגוחכת, שזה פשוט נתן לי משהו שהיה לי כל כך חסר. החמיאו לך הרבה. וואו. וואו, איזה גוף, איזה כוסית. אנשים מחמיאים נטו, לא על האישיות שלי, לא את נחמדה, את יש לך אישיות קורנת, זה רק... אלהיב אותי יותר, רק רציתי לעשות את זה, רק רציתי להמשיך עם זה. ופתאום כשהייתי רזה, אז פתאום אנשים ניגשים עליי, אנשים רואים אותי. אני לא חושבת שאי פעם מבריאים מזה. אחרי שכבר השתחררתי מהאשפוז, והייתי כל כך הרבה זמן שם, והתגייסתי וחוויתי אנשים והכרתי אנשים, כשחזרתי לאזרחות, אז היה... מה אני עושה עכשיו? כי שוב המחשבות האלה מתעללות בי. נזכרתי שוב בהרגשה הזו של להכין את הזר, כי זה היה כמה שעות שהתרכזתי רק בזה. התרכזתי במשהו כל כך יפה, כמו זר פרחים. כמה זמן לוקח לעשות כזה זר? בסביבות השעתיים שלוש. זה נטו מ... אני ממש צריכה לשבת וככה לחכות עם הדבק, כדי לוודא שהוא נצמד טוב. אם היית רואה אותי ברחוב, היית נותנת לי פרח? שבת שכן. כן? שבת שכן. אתה אומר? אתה אומר ברור. אבל בקטע של להתחיל איתו, לא בקטע אחר. ושמרת על קשר עם אנשים שחילקת להם את הזר? עם שתיים מהם, כן. אני לא תמיד קולעת, כן. היה לי פעם אחת שנתתי, וכאילו, היא הגיבה ב-what the fuck, אבל בקטע רע. לא, כולם זו חבורה של בנות, או אנשים שהולכים עם הכלב שלהם, או מדברות בטלפון. What are you? זה באמת קשה, נגיד, בפעם הראשונה שחילקתי, לקח לי סוטה, 4-5 שעות. לא, כי יש פה הרבה הרבה אנשים, זה ממש ממש קשה. זה גם משהו נורא אינטימי. קצר? כן, כן. תן לי שניים. די, מגיחלי, איזה יופי, יאללה, חורף אמיתי. וואי, זה באמת נעים. זה אחד לכם, אחד לי. Now we wait? אני אומר ש... אני אומר שנראה לי שהתוכנית תהיה להישאר פה בתצפית. מתוק פריציק פתוח מאחור, איזה בלבול. בואי נתפוס אותה. זה לא טוב להסתובב ככה בתל אביב. שני מעשים טובים במכה. סליחה? התיק שלך פתוח. מה סליחה? התיק שלך פתוח. תודה. בכיף. יש איזה מין פרויקט שאני פונה אל אנשים,
ואני מחלקת להם זרים שאני מכינה, כסוג של כזה גודיד, כדי לעודד אותם. ואידי, איזה בסדר מבחינתך שאני אביא לך. כן. נראה שכן. תח אחד שאני הכי אוהבת. תודה. ותח. תודה. ותח, וכיף. תן לי. אני כל כך אוהבת. אנשים כל כך לא רגילים לפשוט מעשה טוב, out of nowhere, וזה מובן, היא חייכה. החיוך הזה קטן הזה והמובך הזה שפשוט. את שמחה? ממש. So, here you go. And this is yours. It's for me. Yes. Can I go around? Yes, of course. No. Oh, you look so pretty. Funny with the flames. So. That's the contrast. That's what's making it so beautiful. You are beautiful. You are. You are worth it. And you are not bad. And you're beautiful. And sure. Oh, it was a pleasure. It was a pleasure. Have fun. Bye. Bye. You look cute. Yo. You keep going. I just want to put it on it. Yeah, go ahead. Whatever you're comfortable with. Are you keeping it? Yeah, you're keeping it. Oh. So it's yours forever and ever. I'll keep sure. Yeah. What's your name? Abby. Abby, you're a beautiful name. Thank you so much. Sure. זה כיף, זה יואו. מה? הדבר הכי כיף בעולם. מה? אתם חייבים לעשות את זה. קחו זר, תחלקו, אתה מבין איזה כיף, איזה... יואו, אני חם לי מרוב שכיף לי. ואני? מה, החיוך שלהם זה כאילו, זה mind-blowing. העולם שלי קטן ופשוט. זה נותן לי תחושה שיש לי משהו הרבה יותר גדול להציע. אני הרבה יותר... ממה שאני חושבת שאני. הפרעות אכילה זה משהו שאני אתמודד איתם ביום-יום. גם אם זה לא נראה ויזואלית, גם אם זה לא באותה רמה שזה היה פעם, זה אותן מחשבות שאני מתמודדת איתם כל יום. אז אני מסתכלת על הזרים, אני מסתכלת על הערימות פרחים שיש לי פה בחדר, ואני טיפה יותר שקטה.